אלפי שנים חי כאן האדם הקדמון. כיצד חיו פה הקדמונים? מה היה אורח חייהם? בואו וניכנס אל המערה בעקבות הסיפור שלהם. בדרכנו פנימה נעצור לרגע ונחוש את המערה. הקור החודר אלינו מן הקירות, האפלולית השוררת בה. מפעם לפעם צונחת טיפה קרירה על ראשנו. נתבונן אל הקירות, בהם אפשר להבחין בקווי הזרימה של המים. איך בעצם נוצרה המערה? אם נרים מבטנו אל התקרה, נראה לפנינו מחרוזת של מערות פעמון שחברו זו לזו בתהליך המסע. זהו תהליך ארוך שבמהלכו ממיסים המים את צלעי הגיר וסדקים ראשונים מתרחבים עד להיווצרות מערת פעמון. נמשיך לצעוד פנימה. אל המערה הזאת ואל מערות נוספות בכרמל נכנסו שבטים קדמונים לאורך התקופה הפרה-היסטורית. בני השבט חיו כציידים, ליכדו מזון בקבוצות קטנות ונדדו מאזור לאזור. הכרמל שאותם ימים היה סביבה עשירה בצמחייה ובבעלי חיים, ממנה הפיק האדם את כל צרכיו. במערה מצאו בני השבט מסתור, ובו התכנסו סביב האש והעבירו ביניהם חוויות וידע. היכולת להשתמש באש ולהתקין כלים שונים העניקה לאדם יתרון על פני שאר בעלי החיים. אדם זה שחי כאן בעבר הרחוק היה דומה לנו במבנה פניו וגופו. לעומת זאת, העולם שבתוכו הוא חי ואורח חייו